מה הדין? אדם בשבת רוצה לעשות מעשה X, Y, Z. יש בזה איסור, אין בזה איסור? שואל אתכם שאלה, אחד שאין לו שום יד ורגל בלכות שבת, לא יודע מה זה מלבן, מה זה סוחט, מה זה לש, מה זה דש. הוא לא יודע שום אחד מאבות המלאכות ולא מתולדותיהם ולא כלום. וואלה, נראה לי שזה בדוק מותר. לא רק נראה לו, נראה לו בדוק. איך זה בדוק? אם לא בדקת כלום, אם בחיים שלך לא פתח את הספר? נראה לי בדוק. בדוק, בדוק, מותר. אני אומר לך, בדוק, מותר. אני שם את הראש שלי. מה יש לך, עוד ראש ספרח שלי? מה אתה שם כל כך מהר את הראש? לא פתחת בחיים שלך ספר לדעת מה כתוב בספר הזה של הלכות שבת. בחיים שלך לא למדת גמרא, לא למדת משנה בהלכות שבת, מה זה למדת אבות מלאכות. 40 מלאכות חסר אחת יש בשבת. למדת את זה? למדת את התולדות? למדת את התפארת ישראל שפותח את כל הנושא? למדת עגלי טל? למדת יש ספרים? אתה תופס את הראש שלך ואף לך המוח. וואו! איזה עומק! ואהו בא? מותר. אשור. למה? לא יודע, נראה לי. בוא נעד, אתה מסתול. אחד בא, נכנס לתוך חבורה של מדענים. הוא לא מבין כלום במדע, לא מבין כלום ברפואה. בסדר, בסדר, לא. אין בעיה. אני אומר לכם, אין בעיה. מי אתה? לא משנה. מוישה. מה אתה יודע בזה? אני לא יודע כלום, אבל אני אומר לכם, סמוכה אינטואיציה שלי, בסדר. תנו לו את התרופה הזאת, הכל בסדר. אבל שלי, אם אנחנו נעשה ככה, אנחנו נהרוג אנשים פה על ימין ועל שמאל. תגיד, אתה משוגע? מה אתה מבין? תן לנו סימוכים לדברים שלך, תן משהו שנשמע, שנבין. לצערנו הרב, העולם שלנו היום ככה עובד. הכל על שלוף, מותר, אסור, לא משנה. מה יכול להיות כבר? פעם אחת. נו, אתה לא עושה את זה כל יום. פעם אחת, לא נורא.